אמר, תקשיב, יש לי תפקיד בשבילך. מה, את שאלת אותו מה התפקיד? ומה אני מקבלת על התפקיד? לעם ישראל אמרו להם, תקבלו את התורה, אמרו לה, עשה ונשמע. קודם כל, אין מה, אנחנו מקבלים את התפקיד, אחר כך תגיד לנו מה לעשות. אבל אם אתה חכם, זאת אומרת, קודם כל תגיד לי מה זה נותן לי. אחר כך נראה, תגיד לי מה אתה מבקש בתמורה, ואז אני אגיד לך אם אני מוכן או לא. לא, קודם כל אני אעשה ונשמע. את יהודיה, נכון? הנה, ברור, אמרו לך, יש לך תפקיד, את מחפשת מה התפקיד, בלי שאת מבינה מי שלח, מה שולח, מה המטרה, מה זה נותן לך, מה את רוצה לחפש. אני שואלת. מה את שואלת? מה התפקיד? מה אכפת לך מה התפקיד? אם יש דבר בכלל כזה. בשביל מה אכפת לך אם יש דבר כזה תפקיד? מה זה לנך אם יש לך תפקיד או לא? אני שואל אותך, מה אכפת לך אם יש לך תפקיד? מה זה לנך? כי אז אני פה לעין המוחלט אולי. כי אז מה? כי אז אני ארגיש כלום. את רוצה להרגיש כלום? לא. מה? אני רוצה להיות קיימת ולהבין מה אני באמת... את רוצה להיות קיימת? את לא קיימת? אני מודדת אם אני מרגישה כל הזמן חיות וכאילו. אז את רוצה להרגיש קיימת או להרגיש חיות? זה היה נוח, לא? לא יודע, אני שואל, יש מישהו שהוא קיים בלי חיות. קיימת זה משהו אחר. קיימת עם חיות. אוקיי, ואת חושבת שאם תמציא את התפקיד שלך, את תרגישי קיימת עם חיות? אם אני אמצא או שאני אבין שאין לי בכלל, אז אני כן... אז החופות אני אבין. אז מה בעצם את מנסה להשיג פה בכל המטרה? אז מה האינטרס הסמוי שלך בעניין שאת כאילו אומרת, מה התפקיד, מה התפקיד, מה את בעצם מחפשת? מחפשת תפקידים לבצע או מחפשת? נשאל אותך. את כאילו משחקת אותה, מה התפקיד, מה התפקיד? מה את תפקידה מתנדבת? יש פה איזה אינטרס, משהו, יש לך איזה משהו שמפעיל אותך. מה את רוצה? תראי, זה לא הגיוני שבן אדם יקבל על עצמו תפקידים לפני שהוא יבין מה האינטרס שלו בסיפור, נכון? נכון. אם מישהו יספר לך שהוא יתקבל לעבודה חדשה, תגידי לו באמת, תגידי לו, ומה אתה מרוויח עכשיו? אמרו לך, אני עוד לא יודע כמה מסכורות אני מקבל, לא יודע זה, לא יודע זה, אבל יש לי תפקיד. זה התפקיד שלי, אבל מה יוצא לך מזה כאילו? אז קודם כל תבדקי מה את רוצה בכלל, אחר כך תשאלי מה התפקיד. אולי בכלל תגלי שמה שאת רוצה זה לברוח מתפקידים. אז למה לך לברר מה התפקיד? קרה פעם שאמרו לך משהו לעשות ואמרת אין לי חשק? קרה פעם? לא פעם. יפה, קרה פעם שאמרו לך שאת צריכה לעשות מה שאמרו לך, זה התפקיד שלך, ואמרת לא רוצה לעשות, קרה פעם? קרה. עשית ילדה וזה, אמרו לך, התפקיד שלך הוא, ואמרת לא, לא, אני לא רוצה, נכון? למה? כי יש לך דחף לברוח מתפקידים. אז זאת אומרת שהדחף הפנים יש לך אולי, יכול להיות שזה מיכל לברוח מתפקידים, אז למה לך לחפש מה התפקיד? אולי המשימת על שלך זה כאילו כמו... משחק תפקידים כזה, שאומרים, אנחנו ניתן לך משימה לביצוע, ואת צריכה להתחמק בביצוע של המשימה. אולי בכלל זה התפקיד שלך. אני מנסה להבין מה המשחק, וברגע שאני אבין את חלקי המשחק, אז אני יודע איך להתנהל. איזה משחק? המשחק. משחק של כל המציאות, של כל החיים. למה? מה אכפת לך מה המשחק? זה יכול להיות שאני אחליט שאני לא רוצה לקחת חלק במשחק הזה? ואז מה תעשי את כבר פה? מה? ואז מה תעשי את כבר פה? אני רציני. לא יודעת. אז מה זה עזר? אני מחפשת באמת איזושהי... בשביל מה לא מחפש? תגידי, את נכנסת, תגידי לי ילד שמביאים לו משחק, הוא שואל מה חוקי המשחק או שהוא מתחיל לשחק? איך שבא לו? תלוי באיזה גיל. כשהוא, לפני שאמרו לו שהוא צריך לשאול מה התפקיד ומה החוקים. באינסטינקט הראשון, תביא לו משחק, מה הוא עושה? מה שהוא רוצה. לשחק. הוא לא אומר, אבל אומרים לו, לא, לא, צריך לשחק בזה אחרת. מי יצריך אחרת? אני רוצה לצריך ככה, נכון? זאת אומרת, אם את חושבת שזה משחק, אז מה אכפת לך מה החוקים? תחכי לשופט שיגיד לך, תקשיב, את לא לפי החוקים. בינתיים עד שהשופט לא בא, תשים מה שאת רוצה. לא? אם היית עושה משחק, והיית רוצה שאנשים יהיה להם טוב,
מה היית עושה? משחק שצריך לשחק בו רק בצורה מסוימת, ומי שלא ישחק בו בצורה הזאת יקבל מכת חשמל, או... או ישרפו אותו באש אחר כך, או משחק שכל אחד ישחק מה שהוא רוצה, ושיהיה לו כיף, ושיהיה לו נחמד. מה עדיף? אם את היית צריכה ליצור משחק, איזה משחק אני יוצרת, בהנחה שאת טובה ואת יכולה לעשות מה שאת רוצה. נכון, זאת אומרת, אם אני כל כך טוב, אני יכולה לעשות מה שאני רוצה, אז אעשה למשחק, לעשות מה שהם רוצים, נכון? יש לך משחק, תשים מה שאת רוצה, מה את מחפשת לי, מה התפקיד, מה החוקים? למה לך? כמה משחקים וכמה מציאויות. נו. ואני הייתי רוצה לדעת איך להתגלגל לכל אחת. מה? את כאילו אומרת אולי שיקום אחר ואת רוצה לעבור אליו? לא יקום, לא מדברת על יקומים. נו. הרי איפה נמצא בנו? לא יודע. כך אני מבינה את זה. אז בח. פה נמצא בין. אוקיי. ואני רוצה לדעת איך בעצם לעבור מ... ממשחק למשחק, מהבנה להבנה, מרמה למה להבנה. לך, אבל למה לך? למה לי? למה לך? כי אני מסתקרנית, אני רוצה לדעת איך להתנהל בכל המצבים האלה. איך להתנהל? תתנהלי איך שאת רוצה, מה זאת אומרת איך להתנהל? את חושבת שאת צריכה לתקן איזה משהו? אולי? בגלל השאלה ששאלתי לפני כן על התיקון. כן, זה גם הדבר, כל הנושא הזה. אולי את לא צריכה לתקן כלום, אולי הכל בסדר. תראי, מישהו רצה לשלוט בך. עכשיו, אם אגיד לך, תקשיבי, את לא צריכה כלום, הכל בסדר, אז הוא לא ישלוט בך. אז מה הוא עשה? הוא אמר לך, תקשיבי, יש תיקון, וצריך לתקן, ויש לך משימה, ויש לך תפקיד. את חייבת, ואם לא יהיה לך רע, ואם תעשי יהיה לך טוב. וכך הוא, ומי אומר מה התפקיד? הוא. נכון? אז ככה הוא שולט בך, ברור. זה לא שאומר לך, ומי אומר מה התפקיד? מישהו אחר. מי אומר לך מה התפקיד? אני. ואם אומר לך מישהו אחר, הוא אומר לך, ואני השליח שלו. ואם אומר לך, זה לא אני אמרתי את התפקיד, זה אלוהים אמר, אבל אני השליח, אני אגיד לך מה הוא אמר. נכון? יפה, אבל מה האינטרס? שככה אפשר לשלוט בך. כי אם יגידו לך, תקשיבי, את חופשייה. כאילו, אז איך בנה משלוט בך? אבל יש, תשמע, יש מצבים שאתה עובר עיבור, מוחים, ואז אתה מגיע להבנות. זה לא... אני לא זוכר מצבים כאלה. זה לא שאתה ישר נכנס ונמצא באותו מצב. לאיזה מצב? מביא אותך לכיוונים של... של באמת בסופו של דבר להגיע לגדלות, להבין את הדברים. לגדלות? כן, גדלות זה איזה הבנה כמו שאתה בעצמך רואה את הדברים מהמקום הזה. איזה מקום? מהמקום של, ה... של האלוהות, אתה מבין את זה. אז מה שראית קודם זה לא מהאלוהות? לא, הייתי בקטנות. מי החליט לך? אולי הפוך, אולי קודם היית באלוהות, ואז הידרדרת והגעת לנחיתות. ברור שזה היה המצב ההתחלתי. לא, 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 אולי בהתחלה, לא, לא, אולי בהתחלה היית בקטנות, ואז הגעת לאלוהות, ועכשיו את מידרדרת חזרה לקטנות. לפי מה החלטת שבהתחלה היית אלוהים, הפכת את בן אדם, עכשיו צריכה לחזור להיות אלוהים, אולי זה הפוך. אולי עכשיו זה השלמות, וזהו. מי החליט צריך להגיע לאיפשהו, כאילו, על סמך מה? אומרים לך, תתפתחי, תתפתחי, ואז תביני את הדברים בראייה של אלוהים. מי החליט? אולי מה שאני רואה עכשיו זה כבר ראייה של אלוהים. מי החליט שמה שתראי אז זה ראייה של אלוהים? לפי מה הוחלט ההחלטה הזאת? את זה לא שאלת, אני מניח, את מי שיביא לך את התיאוריה. הוא אמר לך, פשוט תאמיני לי ש... לא, הוא אמר לי דבר כזה, הוא אמר לי, אני לא יכול להגיד לך כלום, רק את יכולה, כשאת תעלי במדרגות, אני לא יכול להגיד לך כלום, אבל אני יכול להגיד לך שרק אם תעלי במדרגות, רק אז תדעי מה את צריכה לעשות. זה פשוט יתבהר לך, יתגלה לך. לא, אני לא יכול להגיד לך כלום, אבל אני יכול להגיד לך שאם תקני את הספר הזה וזה ותקני את הספר הזה, אז תדעי מה לעשות. אבל אני לא יכול להגיד לך כלום.
נו, אז מה, עובד עליך. אם אתה לא יכול להגיד לי כלום, אז תגיד שלום. לא, אבל אתה צריך להמשיך להוסיף הסברים. כן אמר, אנחנו אומרים, תקשיבי, אני לא יכול להגיד לך כלום, אבל את חייבת להגיע לשם, ואז את תראי מה את צריך לעשות. אז הוא כן אמר לך מה לעשות. אמר לך שאת צריכה להגיע למדרגות האלה. בכל מדרגה, יש גילוי אחר. ואם הוא אמר לך, תקשיבי, אני לא יכול להגיד לך כלום, ומה הוא אמר לך? הוא אמר לך, תראי, אני לא יכול להגיד לך מה לעשות, אבל את צריכה לעלות במדרגות האלה, ואז כשתגיד למדרגה גבוהה יותר, את יודעים מה נכון לך, נכון? אם הוא אמר לך את זה הפוך, תקשיבי, אני לא יכול להגיד לך מה לעשות, ויש שם איזה מדרגות שאת צריכה לרדת בהן. וכשתרדי במדרגות ותרדי ותרדי ותרדי, אז את יודעים מה לעשות. זה נשמע לך יותר טוב, פחות טוב. טוב. אבל אז הוא אמר לך לעלות במדרגות. לא, אחרי עלייה יש איזה שתי... אבל מי החליט שזה עלייה? אבל מי החליט שזה עלייה? אולי זה בכלל ירידה. והיא אומרת לך, תקשיב, אני לא יכול להגיד לך מה לעשות, אבל את צריכה לזוז טיפה שמאלה, ואז תדעי מה לעשות. בלי עלייה ובלי ירידה. או אמרת לך, צריכה לזוז שמאלה, לחזור למקום, ואז תדעי מה לעשות. מי אמרת שאני צריכה לדעת מה לעשות בכלל? לבסיס מה? אולי בסדר איך שאת. מה את אומרת? מה את חושבת? אם היית שואלת את זה, את זה שהביא לך את התיאוריה של המדרגות וההתפתחות לזה, מה הוא אמר לך? מה את חושבת שהוא אמר לך? בכל מדרגה יש גילוי חדש. יש גילוי ש... זה לא נכון, אבל בכל מדרגה יש הסתרה חדשה. יש גילוי והסתרה, אבל... נו, אז מי החליט שזה יותר טוב מזה? מי החליט שזה יותר טוב מזה? על בסיס מה? מה טוב יותר? את אומרת שבכל מדרגה יש גילוי חדש, ואנחנו צריכים להגיע לגילוי החדש. מי החליט את זה? אולי אנחנו צריכים להישאר בגילוי הקיים. אולי המשימה שלך זה לשמור על מי שאת ולא לגלות דברים חדשים. אולי זאת המטרה שלך. אולי המטרה היא לא לגלות דברים חדשים. מה את חושבת? מה המסקנה מכל מה שדיברנו עכשיו? שלפני שאת יוצאת לדרך, קודם כל תשאלי, למה אני בכלל יוצאת לדרך? כי שם יותר טוב. למה, כאילו? מי החליט את זה? מי אמר את זה? אבל כי שם, כשתגיעי לשם, את תראי ששם יותר טוב. למה שאני אראה ששם יותר טוב? מה בא להישאר פה? כל מה שדיברתי איתה, זה נכון לכל בן אדם שרודף אחרי הרצון שלו, הרצון שלך אומר לך, לך, לך לשם, ואז יהיה לך. אתה אומר לרצון, רגע, רגע, מי אמר, מי החליט, מי החליט שאני צריך ללכת לשם, מי החליט שמה שקורה פה זה לא מספיק טוב, על בסיס מה? בקיצור, כולם כמוה. אפשר לשמוע? כן, על זה? כן. ומה עם חוויות שאי אפשר להסביר אותן, שאתה מרגיש שאתה פשוט מובן? שאי אפשר להסביר או שאת לא יודעת להסביר? שאני לא יודעת להסביר, כי אני לא יודעת לתת לזה שם, אני יודעת רק להגיד שהובלתי למקום הזה, זה לא בלוגי ולא בסדר. אז מה השאלה? אז יש גם אפשרות להגיע למקומות כאלו שמדברת, אבל לא על סמך היגיון. לא בגלל שאני רוצה עכשיו להיות שם. אבל אם את מובלת לשם, אין שאלה. אין שאלה, בסדר. לא, אבל אני אומרת, רק יש עוד אפשרות להגיע לשם. להגיע למקומות האלו, לאו דווקא... יש אפשרות שגם יתפסו אותך, יקשרו לך את הלאה וזרקו אותך לאש, בסדר, אבל אז אין שאלה, אם אין לך בחירה, אין בחירה. אוקיי. את הבנת מה עניתי לך? מה עניתי לך? עניתי לי שבעצם אין שאלה במקום השני הזה. כי אם אתה באמת בטוח שאתה פשוט מובל לשם, אז בסדר, אז מה אתה רוצה? מה התפקיד? אין תפקיד, אתה מובל לשם. בסדר. שהיא שואלת מה התפקיד, זה בתוך מקום של בחירה, אז אם זה בתוך מקום של בחירה, תשאלי מי אמר מחד שאני צריכה לעבוד. לפני מה, איזה תפקיד את רוצה לעבוד? מי אמר שאני צריכה לעבוד? בקיצור, מישהו ניסה לשלוח אותך לאיזה משימה, ומתברר שלא בהכרח זה אינטרס שלך. טוב, עכשיו אסביר לך משהו. היא שאלה אותי שאלות כאלה ואחרות, אני ניסיתי להחזיר את הפוקוס שלה לעצמה. במקום לרוץ לעולמות אחרים, ומה משמעות החיים, ולמה אלוהים ברא את העולם, ומה המטרה שלנו, מה התפקיד וכל זה, תשאלי לך מה אני רוצה, מה האינטרס שלך בסיפור, מה את רוצה. אני יכול לספר לך שאם את שואלת לך מה את רוצה, תגיעי להבנה של מה אני רוצה להרגיש טוב. ואת תשאלי את עצמך, מה זה טוב? מה עושה לי טוב? תתמקדי בדברים האלה, מה אני רוצה בכלל כאילו?
אכפת לי במשמעות החיים, מה זה ענייני? כי יש איזו משמעות וצריך למלא אותה. מי החליט שצריך למלא אותה, כאילו? יש משמעות? נניח שיש, מה אכפת לך אבל? אכפת לך. תראי, בדיפולט שלך, בדיפולט, שאת ילד, נגיד ילד, אומרים לו, תעשה משהו, לא אכפת לו, לא, נגיד אומרים לו, אבל אתה צריך, אכפת לו, אכפת לו. אומרת, בברירת מחדל שלך, לא מעניין אותך שיש משמעות. אומרת, יש משמעות לך תעשה אתה, אני לא מעניין אותי, אני עושה מה שאני רוצה. אני כאילו מנסה להחזיר אותך לבסיס של מה אני רוצה, מה האינטרס שלי בסיפור. אם תגלי את זה, את תראי שהאינטרס שלך זה שאת רוצה להרגיש טוב וטוב, זה שאת רוצה שהמציאות תהיה כרצונך, אז במקום להתפלסף, שאני צריך איך אני גורמת לכך שהמציאות תהיה כרצוני, או למה המציאות לא כרצוני. משם את תתחיל לחפש. כאילו, כל מתמקד במה אחרים רוצים ואיך את ממלאת את הרצונות שלהם, להתמקדי במה את רוצה ואיך את ממלאת את הרצונות של עצמך. את שואלת, מה המשמעות שלי, זה כאילו כמו מה, איזה משימה אני צריכה למלא כדי למלא את רצונו של מישהו אחר? שאני צריך, מה אני רוצה? אם אני לא רוצה כלום, אז מה אכפת לך מה התפקיד שלך? אם את אומרת, לא, אני רוצה, זה וזה וזה, טוב, אז איך אני משיגה את זה? גם כן מה אכפת לי מה התפקיד שלי? אני יודעת שהתפקיד שלך לנסוע לצפון, אבל אז יש לך ביזנס בדרום, מה אכפת לך מה שיש לך תפקיד בצפון? מה זה עניינך? מתי אני יוצאת מהלוק של עצמי ואני רואה גם את הסביבה שלי? למה לך? רק לי שאין בעצמי, זה רק בעצמך. כי בסופו של דבר... רק בעצמך. יש תורה שאומרת שכל מה שסביבי זה הרצונות שלי. אז איך אני בעצם מחברת אותה אליי? אז אם השכן שלי רוצה לעבור דירה, את גם רוצה שהוא יעבור דירה? לא, אני לא מדברת על מקרים כאלו... אז את אומרת כל מה שסביבי זה הרצונות שלי, לא הבנתי. אם יש לך שני אנשים, אם הפלסטינים רוצים את השטח והישראלים רוצים את השטח, אז מה את רוצה? שניים זה רצונות שלך, אז מה את רוצה? יש את הלבל ברמה הארצית ויש את הלבל הרוחנית. את מרגישה שכשמישהו רוצה משהו זה את רוצה את זה? זה מה שאת מרגישה, זה מה שנימדו אותך. את באמת מרגישה שסביבך זה הרצונות שלך, זה באמת מה שאת מרגישה. זה באמת מה שאת מרגישה, באמת את קם בבוקר ואת לא, אני מרגישה שמה שהם סביבי זה הרצונות שלי, אני חייבת למנה את זה. זה פשוט דחפו לך את זה למוח, תקשיבי, תקשיבי, תחשבי גם על אחרים, אבל אני המורה שלך ואני אסבור לך איך להקשיב להם. כראה, זה לא יסתכם בין תתחשבי באחרים. תתחשבי באחרים ואני אלמד אותך איך. הוא שאמר לך, תתחשבי באחרים, מה לא עוד אינטרס, שתתחשבי גם בו. עכשיו, הוא לא יכול להגיד לך, תתחשבי בסתם. אז הוא אמר לך, תקשיבי, יש לך משימה, המשימה שלך להתחשב באחרים. אבל אני רק יכול ללמד אותך איך להתחשב באחרים, ורק אני. אני אלמד אותך איך, מבינה? אז מיכל, הוא רצה שתתחשבי בו. אבל לא יכולה סתם תתחשבי בי. אז הוא אמר לך, לא, יש לך משימה. המשימה שלך זה להתחשב באחרים, להתחשב באחרים יהיה טוב. ואחרי שאימד בזה, את אומרת לו, טוב, אז איך אני אתחשב באחרים? הוא אמר לך, בוא אני אלמד אותך איך. וכל זה בכלל בשביל שתתחשבי בו. זאת אומרת, לא יכול להיות, לא יכול להיות. הוא חלק מהמערכת, הוא לא... לא, הוא חלק מהלופ. הוא בראש המערכת. אוקיי, אבל בוא נגיד שאם ה... למה שהוא לא יבוא לשאול אותך איך להתחשב באחרים? למה את צריכה לבוא לשאול אותו? אולי שהוא ישאל אותך איך הוא יכול לתקן את עצמו, למה את צריכה לשאול אותו? באיזשהו שלב, הוא אמר שהתלמידים שלו הם מעליו. באיזה שלב? אחרי שהוא ימות, נכון? לא. אז באיזה שלב? עכשיו, הרבה פעמים שהוא רואה אותם מהצד, הוא מרגיש שהם הרבה... למה מהצד? אז שתחיל לשאול אותם שאלות. כי החיבור שהם יוצרים... אז שתחיל לשאול אותם שאלות, שבוא ללמוד אצלהם. אז למה הוא לא בא ללמוד אצלהם? מה? אז למה הוא לא מבקש מהם עצות? למה הוא לא אומר להם, תייעצו לי, תדריכו אותי? למה הוא לא עושה את זה? זה גם חלק מהגדלת עצמו, משה. זה גם חלק מהגדלת עצמו שהוא אומר... כי בזכותו יש לכם את החיבור. כן. עכשיו, ולמה שהוא לא בא לשאול אותך שאלות? בקיצור, נראה לי שאת חיפשת איזה משהו ומישהו עבד עלייך וזה טעם את האינטרסים שלך ו... אני